להיות תיאום, שהיו עוד 300-400 איש. אבל מי שכאן ירצה מאוד לראות ניצחון של הקבוצה המקומית, נס ציונה, בכתום לבן המסורתי שלה, מול הפועל חיפה, באדום המסורתי לא פחות שלה. כדור ראשון יהיה בידיו של אלכס המילטון, שמענו את מנהי מדבר על העתיד הלוט בערפל, או לא לוט בערפל, תלוי מי שואלים בהפועל חיפה, מה שבטוח הרבה מאוד מניות ברצף הזה של הפועל חיפה יש להמילטון. חצי ראשון הזריקות כבר חלף לו, הכדור אצל דייביס שחזר במחזור שעבר, לאחר הדבות של כמעט חודש, שלושה שבועות ליתר דיוק. סוף שעון הכדור הזה נכנס פנימה, ואז מגיעה החסימה הזאת של גיינצי. בוא נראה את נס ציונה, אמרת משחק ריצה ארז, אז הנה נס ציונה רצה, פייט לשלוש, וזה נכנס. פייט לסיפור, אה? עוד שחקן שזכה לעדנה מחודשת, או עדנה ראשונה אפילו, העונה תחת מאיר טפירו, כשבינתיים ביגן, הוא בפני עצמו. חתם לאלת, עזב במקומה, חזר, שיחק משחק אחד, ופתאום עשו איזה טרייד, והוא דווקא בתקופה הזאת, עכשיו גם צ'קרביץ איננו, נתן כבר חמישייה במשחק בהרצליה, מביא קליעה. אין שחצי מרחק עם ההטייה, ועם ההטה, ריבאונד של המילטון, חושר נהדר, אלכס המילטון מגיע לאחר סי עונה בנקודות, וסי קריירה באסיסטי במשחק הקודם. עדיין השלושה הזאת לא נכנסת, ציונה שוב תנסה לרוץ. ג'ורג' קינג, היום עם הצפלח שם. ג'ורג' נשאר כתום. הגיע לאחר רצף של ארבעה ניצחונות נס ציונה, הארוך ביותר שלה מאז דצמבר 2022. האחרון שבהם הגיע בהרצליה, 91-75. זהו איזיה וייטל. נסה להכניס שם בין שניים, אבל על הרצפה, והכדור פוגע ברגל של רגל אדומה. הם יצאים. אולי אולקינס, מינגם מציק לו שם. הולך לווייטד, מכניס את זה למיינצי. חילוץ נקי. מוריק הפועל חיפה רצה, עם דייביס. תעשו מלט הפועל חיפה בפתח. להיות בטוח, אנחנו משחקים בפעה זרים ומתאזר בכל קבוצה, נכון? רוזנבוים הוא חוקי. נכון. אלה חוקי הפורמט. לא, בסדר, אני... ווייטד מנסה לבד, המשיך לנסות לבד עד שמגיע בינגם, אומר לו לא ככה, בית בזמן, אף אחד בפועל חיפה לא מגיע אליו, הוא לא מגיע לטבעת. לא, אתה מתעסק עם פצועים, אתה יודע, אתה סמכון, מי זה עמית פרשון ו... גורלבי, אוקיי. גורלבי כבר היינו בחמישייה בהפועל חיפה. נכון. גם את גרשון למעשה. כן, אבל שתי הקבוצות משחקות עם ארבע קליעה. טאקר ועם קינג ג'ורג'. ווייטד, נקודה שלא דומה לכלום. 23 נקודות היו להמילטון בניצחון על הפולה. ושמע לחסימה של וינגן. אבל חיפה פותחת את המשחק הזה עם 1-7 מהשדה. איך הספיקו כבר 7 זריקות ב-2.5 דקות? זה קצב... נמצא שם עם המילטון, מגיע העזרה של טאקר. 7 שניות לזרוק, יופי של מסירה שם לפייק. הפייק, עוד שלושה, של קייט פייק. קודם כל, שמת לב לטכניקת הזריקה שלו, הוא מוציא את הכדור, לא מעל על הראש, הוא מוציא מאזור הבטן ומעלה אותו. עוד פעם ועוד פעם, ניסיונות הכדורים האלה פנימה, המסירות האלה שמסיימות בלא כלום. ינסי, איזה יופי של הנעת כדור של נס ציונה, עד שמוצאים את קינג פנוי לשלוש. זה כבר עניין של פרגון, זה עניין של כיף. כשאתה נהנה לשחק, אתה מוסר, ועוד מסירה, וכל אחד מוותר, ואחרי השלושה הזאת, אנחנו צריכים כושר להגמיר, תמירו. רוב לשמיים, מבסוט מהאנרגיות שהקבוצה מפגינה. אנחנו רוצים לספר לכם מה אנחנו רוצים לספר להם, ארז? שליגת העל מגיעה לשלבי ההכרעה שלה, כמובן אנחנו נהיה גם עם רגעי ההכרעה במאבקים על הפלייאוף. עוד הפועל הפולה יש לה עוד מה לומר, יש מי שיגיד שגם נרצליה יכולה לתת פייט כזה או אחר. ניתן עדכון מהמשחק בינתיים של
פני הרצליה. משחק בין גליל לבין באר שבע כבר הסתיים, הרצליה כרגע בפיגור, באילת, 54-58, 8-38 לסוף שם, אילת ברבע של 27-15 ברבע השלישי. גליל עליון מוקדם יותר היום, משלימה את הקאמבק הנפלא שלה, העונה, ניצחון מרשים מאוד על הפועל באר שבע, ולהסיר את הכובע על מה שגליל עליון עושה העונה, שכל מה שיכול להיות נגדה, נגדה. סגב וסקית הקרח, והפיקה, יש שיאמרו. מה נהיה מקבל? מדבר אליי. לא מרוצה באופן טבעי גיא גודס מפתיחת המשחק הזה, בעיקר מבקר את ההתקפה לא מספיק מתואמת של הקבוצה שלו, כמו שקורה לה בדיוק עכשיו. ביקש לראות התקפות ארוכות, סבלניות, לא מה שקרה. הגנתית, הוא לא אוהב את הירידה להגנה, ביקש שהיא תהיה הרבה יותר מתואמת, וזה שהשחקנים של נס ציונה נשארים יותר מיני פנויים, בין אם בהתקפות מעבר ובין אם בהתקפות מסודרות. תודה רבה. גרשון על דייביס, במטרה... וזה אחרי פסק זמן. אתה יוצא מפסק זמן, אתה מאבד כדור בצורה כמו שאמרת, שטוביאל. אני מסתכל על גיא גוטס, אומר, וואלה, תגיד, מה קורה פה? הולך, לך תחליף אותו, ובואו נראה איך עמית גרשון, שנמצא בתקופה טובה מבחינת ההיררכיה, מבחינת הביטחון, מבחינת הפעולות שהוא עושה על המגרש. עוד מבחינות אחרות שעליהן נדבר עוד מעט, קצת ברמה ההתקפית, ברמת הנקודות, כמו כך. טאקר בינתיים לבינגהאם, סל ועברה. מרקוס בינגהאם עוד מניה בטוחה של הפועל חיפה בריצה שלה. כן, וגם הוא שייך לריצה, שאתה אומר על הריצה, הוא חזר מפציעה, ואנחנו לא, זו שנה ראשונה שלו באירופה, אנחנו לא יודעים מה הוא שווה. פתאום מגיע בחור צעיר, אורך, סקיני, ואתה מחכה לו בפציעה, ואתה יודע מה יש לך ביד, ובאמת השאלה, עד לאן הוא יכול להגיע? האם הוא, אתה יודע, האם הוא יכול לחזור לליגה, כמו שכולם רוצים, כל השחקנים האמריקאים, או שהוא שווה יורו קאפ, יורו ליג, אתה לא מוצא שחקנים 2, 13, טכניקה שכזו, אבל הוא חייב להתחזק. אולי אולקן. אולי מיינסי לחסימה. אולי מחפש שם את זווית המסירה. זה ווייטד, יש עוד 5 שניות מעכשיו. שלשה שלוקח ווייטד. למה? סוף שעון. גם הגענו לסוף שעון. כי נתקיעו קצת בהתקפה, חיפה טיפלו טוב בהגנה. אפרופו סגנון המשחק של נס ציונה, נס ציונה הייתה מושתתת המון על בידודים, המון, המון על בידודים. ואתה יודע, אנחנו רוצים לראות אם באמת מאיר טפירו שינה משהו והצליח להוציא את הכדור מהידיים של שחקנים, ויש יותר תנועה, יותר מסירה, יותר חיתוך. כי קשה שאתה מסק בלי פוינט גארד טבעי, ואני אזכיר לך, היה איזשהו שלב ש... נס ציונה הביאו את ג'רמי יעיל, שכבר לא נמצא ועזב. היו פתוחים שצריכים לפתרו את הבעיות עם פוינט גארד. אתה מסק בלי פוינט גארד טבעי, ניר, אתה חייב שיטת משחק ייחודית. כל 5 נקודות של הפועל חיפה היום של האיש הזה. וגם השישית. והוא היה איזיה ווייטד, 19 נקודות היו לו בניצחון על הרצליה. אולקינס, מינגה מחכה לו שם, וזה קשה. אבל אולקינס מצליח להישאר עם הכדור. שוב השעון מתקתק לו. ומיינסי, יופי של מסירה שם, נס ציונה, זה הלך נפלא. כן, מיינסי, כמה ניסיון. לא נלחץ בכלל. ניסה לסיים, אבל פתאום אתה רואה את בינגהאם קופץ עליך. יש איזה חיתוך קטן, הנה, אם נוכל לראות את זה, הנה פה. הופ, בא לעזור. גם עם מרקוס בינגהאם גם לא דבר רע מבחינת נס ציונה. בכלל הפועל חיפה קצרה. בהרצליה בשבוע שעבר הם סיכו עם 6 שחקנים, כי דייביס היה פצוע. השבוע זה כבר היה 7 שחקנים. אתה מסק פעמיים 3 בשבוע. מה יהיה בפלייאוף? בסדרות שמשחקים כל 48 שעות. סדרות של השירים. בוא נגיד, אם הפועל חיפה היינו גם לפני 3 חודשים, מה יהיה בפלייאוף? הם אומרים, לא אכפת לנו, רק שהפלייאוף תהיה צרה שלה.
עוד הכנסת כדור מיותרת, קצת מגבים שם בהגנה הפועל חיפה, אולפיץ' מנצל את זה לשתיים נוספות. דל ראשון בהכנסת כדור מקו הבסיס, לשמור על, על הבסיס שלך, להכריח את הכדור, על הצבע שלך, להכריח את הכדור החוצה, חוסר תאום. גרשון עם המסירה שם לבינגהם, גם זה יש לו, אבל לא הפעם. ריבאונד בידיים של מיינסי. אולקין יופי של כדור לקינג, קינג עם מסירה שוב הבא שם לפייט. זה לא נכנסת. אתה רואה שהם מנסים לרוץ. אני חושב שזה ה-DNA של נס ציונה מהיום שהם עלו ליגה. פה במגרש הזה הם תמיד רצו. דיברנו על עמית גרשון, נעצר על 5 נקודות נגד הפולה לאחר רצף של 3 משחקים בדו ספרתי, היו לו 1-7 מהשדה, פותח טוב את המשחק הזה. גבור לבי יהיה החילוף הבא של גודס. רואה ברעת. כן. לא מבינים בהפועל חיפה את השריקה הזאת. אבל אני לא חובתו של ימית, בוא נראה את זה רגע שוב. חותך. בוא נגיד ככה, אני מביא עכשיו 10 מיינסי ומנסה לדחוף את אמיתון, הוא לא נופל ככה, לא מיינסי אחד, 10. ויידי נכניס כדור, אולקין שוב מנצל שם הוא של גרשון, אבל השפצה לא נכנסת. זהו, המינטון, רוזנבוים כבר מתמקם שם בפינה. נכנסת כדור, זה קשה, גור לבי מתעקש על הכדור הזה. בא לרחבה. בנס ציונה, וזו עבירה נוספת. דיברת על רוטציה קצרה, גם עבירות זה לא משהו שיש להפועל חיפה למחביר. שאתה עם רוטציה קצרה, גם שופטים מרחמים עליך פעם אחת, ופעם שנייה גם שחקנים יודעים להיזהר. יודעים להיזהר ולגמור את המשחקים. הוא בחילוש שם של קינג. זו עבירה ש... היה שם עבירה? זו שנייה של רוזנבוים. עכשיו יותר קל למיינסי. למסור, אין שם שום נוכחות עם גודל שיכולה להסתיר לו, להפריע לו, לגרום לו לא לקבל את הכדור באזורים האפקטיביים. יופי של כדור, כדור נוסף שלו. זהו ג'ורג' קינג, עוד אחד עם עדנה מחודשת תחת מאיר טפירו. קלה 19 נקודות בשלושת המשחקים האחרונים בין קבוצה. זה לאחר... תקופה ארוכה שבה נראה היה שהוא כבר לא יועיל למערכת. הגיע על טיקט של קליעה בזמנו, בכל אופן בחירת רב, בפיניקס, ומשהו, היו משחקים לא רעים בהתחלה, אבל אחר כך זה לא התחבר, ועם הנפילה של הקבוצה גם, גם המערכת עמדה בו ביטחון. לפעמים בא מאמן חדש, עם כיוונים אחרים, עם מחשבות אחרות. המילטון, ברבע ראשון, עוד הרשני. כן, אבל מישהו שרק שם היציע וגרם להמילטון להפסיק את המהלך הזה. גרשון, לעוד שלושה. אין אנד אאוט. ועכשיו לדעתי זה מה שאנשי הפועל חיפה התלוננו בפני המזכירות. ולדעתי זה השלב שבו הקרוז אמור להגיד משהו. וזה הזמן של מנה אם להגיד משהו. אכן, כפי שאתם התאבתם לראות, אלכס המילטון שמע שריקה ועצר. וזה גם מה שאומר גיא גודס, בא לפה גם המנהל דודו גץ של הפועל חיפה, ניגש למזכירות ואומר להם, יש שריקות של מהקהל שמפריעות כמובן, וזה אסור, כרגע הקרוז גם מודיע. בוא נראה אם האירוע הזה יימשך, ואגב, אם כבר אנחנו פה מדברים, שימו לב, ג'ורג' קינג מדמם מכף ידו השמאלית, ביקש להתחלף כרגע, ואני רואה שהוא על הפרקט. כל הבקפות ידיים מספקים של נסיעה. מה עושים שם באימונים? חלימה לבי. פה תמה על אבי הכי טוב, תדע לך, בנס ציונה. שמעתי על פיצה. אוקיי, פיצה סוגרים ב-10, זו הבעיה. עמית בלק ניגש למנשי הרמן המשקיע ואמר לו, הלו, תרשום. תרשום, תרשום. כן. טוב, בן משה על הפרקד, וטוב, בן משה עם שתי נקודות ראשונות להיום. יש מהנקודות של נס ציונה, נקודות שנייה. דקר, גם הוא עדיין לא נכנס למשחק הזה.
שם זה לא קורה, הריבון של רוזנבאום. רוזנבאום או רוזנבוים, על מה נחליט? מה זה משנה, הוא בעונה מצוינת. שלשה בשבוע שעבר בהרצליה לניצחון. אתה זוכר את השלשה שלו עם מכבי רמת גן נגד קריית אתא לעלייה? בשנה שעברה מתמחה בזה. סטרץ' 3, סטרץ' 4, מה שאתה רוצה. הוא וטאקר ממלאים את עמדות הפורוורד. תודה ראשונה לרוזנבוים היום. לא עשו כאן עונשין מכונן רוזנבוים, אבל השתיים הראשונות שלו. דייביס חוזר, אז יש לנו גם דייביס, גם המילטון, גם גרשון על הפרקט דאבול חייפה. ווייטד בן ציונה, במון כוח נכנס שם בל אביב ומתדבר על התקלות. גם נקודות ראשונות היום. נס ציונה בלי מייסי, זה ג'ורג' הוא השחקן לכאורה הגבוה, סמול בול רק טפירו לא מתבלבל, הוא בא משלוש על שלוש, פה זה חמש על חמש בנמוכים טאקר טאקר שם הצליח להוציא את העבירה מבן משה לא השתיים ראשונות שלו היום כדור עבר מהכנף ההיא, טאקר תקף את הרוטציה, את הקלוז-אוט שאוהבים לומר היום הולך לתוך המגע למה הוא מפנה אליו את הגב? למה אתה לא עומד חזה מול חזה וגורם לו לקחת זריקה קשה? גם יש מכבי רמת גן לשעבר, מכבי טאקר. גם הוא עבר קבוצות, חתם בגליל עליון ולא שיחק שם. אוקיי, בדיוק. בסדר, אתה יודע, בוא, אנחנו הולכים לסיים את העונה. צריך להסיר את הכובע, אנחנו מסיימים עונה בימים קשים כולך. אה, נפתח פרז, בוא נסיים את העונה. מסיימים את העונה, אין סרט שלו. כן. היו ימים קשים פה, והגיעו זרים, ורוצים לשחק, אולקינס עם שבע שניות על שעון הזריקות. דייביס שם על קינג. הגיעה עזרה של טאקר, לא טובה של קינג, גרשון בולט אותה שם. גרשון, מתגבר שם יפה, מוציא את זה לטאקר. כל חיפה עדיין לא פוגעת מחוץ לקשת, אחת מחמש. שמי נגד. נותן את האווירה וסחת את הסופות. קודם כל יפה צ'וק במשה, נכנס לצבע, לא מכריח את הכלייה מבחוץ, שזה הטיקט שלו, שולט בגוף, בולם את עצמו עם איזה מיני יורו, יורו, יורו סטפ שכזה. הגנה, הגנה, קצת יותר פיזיות, לא נכנסים לצבע בכזו קלות. ואם אתה כבר עושה עבירה, שלא יהיה סל. אחת הסיבות לכך שגור לוי יורד אל הספסל עכשיו, מרקוס בינגם חוזר במקומו, בנס ציונה, לוינסון, על פייט. נקה 35 לסיומו של רבע ראשון, 22-13 לנס ציונה. אוהב איתו, רק שם הלך לסיומות דייביס. 10 שניות לזרוק, דייביס. הלייפים האלה שלא נכנסים להפועל חיפה מתחילים להצטבר. והעונש מנגד, פעם לא מגיע. יכולה להיות סיומת יותר טובה, גם ברמה האישית וגם למצוא את ג'ורג' בפינה. טאקר, נגיד שם עם ווייטד מגיע עזרה של לוינסון ולפני את גרשון. לא הולך להפועל חיפה ברמה ההתקפית, ברבע הזה. גם סיונה בינתיים מתחילה לזייף יותר ויותר, גם בירידה להגנה, או שלא. טאקר בסוף מצליח לסיים עם שתיים. מתלוננים בפועל חיפה על הנגיעה בלוח. לא יודע, אני טוען ש... לא אני טוען, החוקה, שעד שאתה לא משוכנע כשהנפיחה על הלוח הפריעה למעוף הכדור, אז אתה לא שוצל, לא הבנתי למה קוז הסימן, הכל בסדר. יש שניות בין השעונים, אין עבירות לתת, בן משה עם דיש קטן לביקסון. ציון מגיע ל-24 נקודות ברבע הזה, בואו נראה לכמה מגיע פועל חיפה, גם לנס ציון, אין עבירות לתת, אהוד דייביס. יש לו את גרשון, טאקר, המילטון ובינגם, ויש לו 4 שניות מעכשיו. ננסה להיכנס ולהסתובב שם על קינג. נוח זה כבר לא יהיה, וגם סל זה כבר לא יהיה.
רבע ראשון מרשים מאוד של נס ציונה. ג'ורג' יש גם בנס ציונה כאילו ג'ורג'? יש פיצה טובה. הנה ווייטד. שוב זה לא נכנס לו לווייטד, נגיעה אחרונה. תחומה, כדור יש נס ציונה. גרשן עם 1-3 מהשדה, ברבע הראשון. אין לו תרומה בטור האסיסטים. עכשיו, זה יקרה תוקף. גם הוא גרשן זו יקרה ראשונה. מוצא שם את הנתיב, מציא את זה ללווינסון, עם ההטייה, לואוטר הזה, זנות נוספת, זה לא נכנס, היה בהלם מהתקועה שם של הלוח. טאקר עובר נאי שם את אולקין, יופי של סל של דקארי, טאקר. אז יש לך את המילטון ויש לך את דייביס, אז איזה עמדה זו טאקר? הרי אמרנו הוא שלוש, אבל הוא שלוש, שתיים, הוא עוד קארד, שאתה יודע, בליגה שלנו הוא יכול לסק בסמול בול ועשה פעולה מדהימה עכשיו. רצון עם ההחטאה, זה עברה על בן משה. חיות בריבאונד ההגנה של הפועל חיפה, לא בפעם הראשונה הערב. אנחנו על אופנסיב ריבאונד שביעי של נס ציונה. ועל עברה השנייה של גרשון. רוזנבוים לא יש שתי עברות משלו, נכנס במקום. יופי של עונה לצוף בן משה, גם הוא במשחקים האחרונים מצליח למצוא את מקומו. באיזה עונה אתה מחשיב את הקרייט שלו מבוע הגליל, עם גולן גוט? אתה זוכר את זה? הוא עבר משם והם ירדו ליגה, הוא עבר מנס ציונה לשם, הגיע לאורוגוואי, לנתניה. נתניה יעלו ליגה, מה אתה אומר לי שם? אני חושב שלוהט בליגה הלאומית, אני יכול להגיד לך שביום רביעי גלבוע הגליל יכולה לעבור אפרופו אותה ירידה, היא חוזרת הביתה בסדרה נגד רחובות. נתניה בן נהריה, סדרה מרתקת משלהם. דייביס שם עוצר, יופי של חיתוך של רוזנבוים, מהלך נאה של הפועל חיפה. לזכור את הכדורסל שהיא מסוגלת לשחק. כן, ודייביס, אם בתחילת העונה הבנו פליאה, על הפעולות שלו לא הכרנו אותו מספיק, בייחוד עם השילוב שלו עם מגורל. מגורל הוא זה שגנב את ההצגה, אבל בא גיא גודס, הבין את הסיפור, ויתר על מגורל. טאקר מתחכם. אולקינס. שחק ממנו עבירה. אולי אולקינס. מדייק עם הראשונה. חוץ, ריבאונד של פיקר. וזהו ג'ון דייביס. גם ללא נקודות עדיין דייביס. שוב מסתבך, שוב מסתבך, עכשיו מוציא את זה לרוזנבוים, יש 5 שניות להתקפה הזאת. המילטון, גם הוא, טיים ללא נקודות, עכשיו הוא גם בלי זמן. אבל האחרון שהתרגש מזה, אלכס המילטון. המילטון וקליעה זה לא הצד החזק שלו, זה אלמנט שחסר לו במשחק, זה לא שהוא לא יכול לקלוע, אבל מרגיש בטוח, גם בשבוע שעבר הוא קבר איזו שלשה חשובה מאוד. בואו נקווה שנראה אותו עוד. אנחנו שמענו ממנהים שהפועל חיפה אומרים שכן. הנה עוד אחת. אתה רואה, אתה מרגיש
הוא אופן קורט, הוא גוף גדול, הוא הולך לצבע. הייתה לו תקופה מצוינת עם גיא גודס במכבי ראשון לציון, אולי זה לא הלך כל כך במכבי רמת גן, אז גיא גודס קפץ על המציאה. הולקין, זה הייתה שם מגיעה קטנה של בינגם, זה מה שהולקין טוען, אבל שריקה אין וגם נקודות אין. בינגם בינתיים, עורך בחוץ. חילוף בנס ציונה, שניים שכאלה, בנסון... הולקינס יורדים, וייטהד עם ינסי בפנים. כאן קייס פייט איתנו, פייט. ינסי עם בינגם, עכשיו מעניין. זה לקינג, שיש לי לבטרוב. קינג, בסרח. נזרוג. עושה את זה כמו שצריך. הזריקה הזו זה זריקה של ביטחון. כי שחקן בלי ביטחון מוציא את הכדור ותוקע מישהו אחר, והייתה פה איזו תחושה שהוא מכריח, הוא ידע מה הוא עושה. ציונה תמשיך את הריצה שלה, יכולה עכשיו לעלות ליתרון דו ספרתי, ווייטהד עושה בדיוק את זה, 10 הפרש, מה דייביס בורח ממנו? חשבתי שהוא עומד לוקח ממנו מתקיף, ומכריח אותו למסור את הכדור, פינה לו את הדרך. ופה אנחנו רואים את הפעולה הזו, אדם שרוזנבוים היה רחוק ממנו קצת, סוף שעון אתה דורש לשחקן להיות יותר קרוב, הנה פה, פשוט הולך אחורה, וייטהד והולקינס יכולים להביא אופן קורט באופן מוחלט, הם חייבים לרוץ כדי לא להגיע למשחק ארוך על חצי מגרש. גם חלוקת נקודות נעה בנס ציונה, 7 של קינג, 6 של פייט, 6 של בן משה, 6 של וייטהד, 5 של הולקינס. אני מניח שגם זה לא משהו שגודס מרוצה לגביו. עדכון מעלה, עדיין לא הסתיים המשחק, אבל רבע רביעי צמוד, צמוד ומותח, מותח. טל דן שם ברקע, בא לראות כדורסל, האיש השני הכי מעניין בנס ציונה בפריים הזה. כל דמויות האגדיות שקשורות למועדון. היה בגוד לא מזמן את הגמר של היורופ קאפ, שהיה חבוש מפה ובלי יד ועם מצח פתוח ועם חצי רגל. לוחם גדול. כן, כן. במים ירוק זית. דמות הזאת. פול חיפה, דייביס, אמינטון, רוזנבוים, לוי ובינגם, גדול יותר. לא בגלל ה-23 הפרש שהיה פה, אבל פול חיפה בתקופה האחרונה הייתה בפיגור כמעט בכל המשחקים. נכון. והיא חזרה נגד אפולה, נגד הרצאה, אתה יודע, באר שבע בבית, הכל. אז לא מתרגשים שם מהסיפור הזה. הנה, אתה רואה, קינג הוא זה ששומר את אמינטון עם חילופים אוטומטיים. דייביס. עדיין לא מצליח למצוא את הסל. זהו וייטהד. מציג את זה לקינג, אין זמן להתקפה הזאת. קינג לא צריך אותו. הוא מרגיש לפחות, ויש עבירה מתחת בסל, אם זה להביא, זו עבירה שנייה. לא, עבירה לחובתו של רוזנבוים, וזו שלישית. אוקיי. כל חיפה גם מעבר לתחום העבירות, בינתיים טאקר ייכנס במקומו של רוזנבוים. פעם אחת כבר הנישה נס ציונה מהכנסת הכדור האלה מתחת לסל. כן, אבל עכשיו זה הפוך, היציאה היא הייתה החוצה, לא איזה אקשן שגורם לטעות בהגנה ומישהו נמצא מתחת לסל לבד. קינג מרגיש בטוח, פעם שלישית רצו שהוא לוקח שחקן לסל, זה אלמנטים שלא ראינו, והוא, עוד פעם, הוא סמול פורוורד שבארץ אצלנו משחק פאוור פורוורד. איך הבול אנדינג שלו, איך האחד על אחד שלו, סימן שאלה. ארגון שהמשחק בין אילת להרצליה הולך להערכה, לאחר שלשה של טיילר סטון על הבאזר. אז גם שם הדרמות בעיצומן.
רואה פס קצת פחות, לפחות במחצית הראשונה, אבל כפי שאמרת ארז והכירנו את הפועל חיפה הזאת, יגיע. בית עם ידיים טובות. מאוד אפילו מצליח לשבור על הכדור הזה, זהו בן משה. אבל זה קצת פחות, יש שריקה לעבירה. לא הבנתי. את מה? השריקה? הם כבר יצאו לאופסייד, זה... אם השופטים החברים שלך פיקששו את השריקה הזאת, אומנם אתה ראש הצוות ואתה שופט הבכיר, פיקששו את זה כבר. כדור עוד פוינט חצי, אוקיי. קודם כל פאול. שום פאול, לא שום אני. פאול. הוא איבד שליטה על הכדור, צוף בן משה. מהזווית שעמית בלק עמד למטה, קשה מאוד לראות את זה. דייביס פה מתמרמר לספסל, הספסל מתמרמר לשופטים. קיק מתמרמר לטפירו, כולם מתמרמרים על כולם. רק צוף בן משה, שומר על החיוך האופייני שלו, וזה משתלם. חייך אל העולם, העולם יתרך אליך. 3-4 מהקו לבן משה היום. בחוץ, ריבאונד, לוי. אמילטון, פייט כולו. עדיין לוי יורד אל הספסל. לא. גיא גודס ביקש שהוא יוציא את הכדור. כן, לוי הוא זה שיחניף. חיתוך כפול, ואז אמילטון מקבל את הכדור. זמן. עכשיו לאלכס אמילטון. עכשיו על השמירה. קצר, חוזר לטאקר. עכשיו זה הולך ללוי. עם פייק. יופי של מהלך של גור לוי, אבל בינגר. אוי בינגר. זה נחשב אחתר? שאלה יש לך. בן משה עם הכנסת כדור בעייתית של עצמה. אבל סמוך על מיינצי שיעשה מזה משהו. מה קרה לגור לוי? עכשיו צריכים השופטים את המשחק. כדי לראות מה קרה שם לגור לוי. קיבל מכה פנים, ראש, אתה מחויב באופן אוטומטי. זה מה שעמית בלק מסביר למאיר פפירו. לא נעים, לא נורא, גור לוי בחור חזק. ראשון חוזר על בינגר, הפועל חיפה שוב הולכת קטן. וייטן מכניס את זה לאולקינס עם טאקר. נכן לקבל חזרה וייטן. אולקינס בינתיים חופר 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 קצת בכוח אמילטון, זה שם יפה את גרשון טאקר רוצה, גרשון רוצה לבד בעצם זה שוב דבר פועל חיפה, לא פוגעת פייט גם לא אמילטון אולי עכשיו דרך משחק הריצה, לא עם החסימה הזאת של וייטד שגם מצליח לחלץ את הכדור ובן משה מנגד לפייט עכשיו מגיע וייטד, אומר תנו לי, גם בהתקפה אני יכול לעשות את זה נכון וזה בהחלט נכון עם מסירה כזאת לאולקין אבל פחות עם השלשה כן, אבל זה פוזיישן שמיינסי היה חייב לקבל את הכדור בצבע היה עליו גארד בתוך הצבע מאיר פפירו מסמן להם מהספסל הכנסת כדור פנימה, אבל אף אחד לא חושב על זה בכלל יש שם בווייטד. הוא משקל מרשים. נס ציונה לא קולעת כאן ב-21% ל-3. מעניין איך המחצית הזאת נראית. הייתה בעבירה שלישית של פייט. נכנס בקומו. גם קוראים לו קינג ג'ורג' אלף. גם קוראים לו קינג ג'ורג' כאן ב... מה? קל יותר בחייך. ושוב, הקרוסמץ' הזה, הוא זה ששומר את הפוינט גארד, זה מקל בחילופים האוטומטיים בהגנה. אחד, שניים. 10 שניות לאמילטון. גרשון.
פוף. חשש שנייה היום לגרשון. כבר עובר את מספר הנקודות שהוא קלה בניצחון על הפולה. ינצי, גורלבי מושך לו בחוצה שם. עכשיו נשרק את העבירה. עבירה שלישית של גרשון, עבירות. אמרת ארז, שופטים יכבדו, שחקנים יזהרו, אבל זה מתחיל להיערם. איזה עבירה הייתה פה, באמת אני... סומך על השופטים, יש פה גם קישייה טובה. שחקן עושה סיבוב ובורח ממגע, אנחנו רואים קרבות. אתה רואה איזה קרבות רואים ביורוליג? פצצות, מרפקים, מלחמות על עמדה. השאלה היא כזאת. האם אתה רואה חוסר אחידות בשני הצדדים? זה המבחן, אם השופטים באו עם אג'נדה מסוימת זכותם, יותר מגע, פחות מגע. זה לא עניין של חוסר אחידות, אני לא אומר כזה, כי הפועל חיפה בכלל לא משחקים פנימה. אתה לא רואה שאחוז זריקות מבחוץ, גרשון, טאקר, רוזנבוים, מי גם לא מסק בפנים. שתי דקות וחצי לסיום המחצית. טוב, אנחנו ב-10 הפרש. אביטון מכניס את זה, זהו עיבוד כדור נוסף, שמיני במספר של הפועל חיפה במחצית הזאת. מיינצי מגיע, מוציא את זה דווקא לקינג. אנחנו אומר חבר, 3-2. לא, זה בסדר גמור, אתה יודע, אתה בא במשחק הריצה, שחקן מילא את הפינה ואתה מעיף לו את הכדור, זו זריקה טובה, יש לך ריבאונד התקפה. עזוב, יש אנרגיות, מוסרים אחד לשני, רוצים. הנה, הלכו לצבע, בבקשה. שני היום, שחקות שני מיינצי שוב במאבקים שם עם פינגם, מגיע טאקר, מיינצי כל כך לא מתרגש, מתעלה מנוכחותו של דקארי טאקר. כן, זה, אבל קודם כל מעבר לטאקר, זה בינגם. 2-13, שכזה חייב להילחם על העמדה. לא יכול לתת למיינצי שכחה ומנוסה לקבל את הכדור. תראה איזה נונשלנט, הוא עושה כאמילקון. פעם אחת הולך לצבע, פעם אחת מסדר את הפולאפ ג'אמפשאט. שם, וזו עבירה של מיינצי על המילטון. הנה מחיאות כפיים סרקסיות מהספסל של הפועל חיפה. זה פאול שני קבוצתי. אנחנו שמענו את גיא גודס מעמיד בלק עכשיו. אתה תראה עכשיו, דקה ו-10 שניות לסוף. כמה עבירות, אין לי אובר אנדר? יהיה איזון, אתה אומר. אוקיי. אני לא אומר, אני רומז. רק צריך ללכת לסל עכשיו. אז המילטון הולך לסל, הוציא את זה לשלשה של אבי, זה קצר, אבל אבי הראשון לקחת את הריבאונד. הנה תיקון של בינגם. בתוך הדקה האחרונה, פועל חיפה מזמן מעבר לתחום העבירות. זהו, ווייטד. יש נקודות, 5 ריבאונדים, 6 אסיסטים. מחצית את זה הווייטד, פתאום אנחנו רואים. זה לבן משה, 5 שניות לזרוק, הנה קינג, סוף שעון לג'ורג' קינג, זריקה קשה, מיינצי ראשון לריבאונד ההתקפה, ושוב מיינצי עם הפועל חיפה כולם מולו, ועכשיו זה לא נשרק, וכשאתה אומר איזון זה יכול לבוא בכמה צורות, וגם זה, שוב זה בינגה מתחת לסל, גודס פה משתגע לידינו, ומנגד מגיע הולקינס, וגם זה לא נכנס, וגם זה לא, וזה חוזר להולקינס, ובסוף יוצא לי לסל מכל המהלך הזה. בלגן רבתי, ובואו נראה איך הפועל חיפה סוגרת את המחצית הזאת עם דייביס, 4 שניות לזרוק לג'ון דייביס, מרים את זה ל-3 וקולע. מאוד מוזר מה שקרה כאן בדקה האחרונה. כן, ומאית מישהו חשב בגמר הגביע שרבע שלישי, יש הכל בכדוסה, אבל בואו נראה איזה הפועל חיפה יוצא. קודם כל ברמת החמישייה, המילטון דייביס, יחד עם טאקר, לוי ובינגם. טאקר עם 2 ראשונות. עמרי מנהי מספר לנו מה קרה בחדרי הלבשה בהסקה. בנס ציונה נראה יחסית מרוצים, אין תפירו אומר לשחקנים שתוכנית המשחק עובדת, אבל מה שכן מתעכב על המהלך האחרון שהשחקנים שלו לא עשו עבירה על ג'ון דייביס ובכך אפשרו לו שלושה, מדבר על אותן טענות כאלה של לא לעשות אותן, להיות הרבה יותר מרוכזים בחצי השני. גיא גודס אומר לשחקנים שלו את הדבר הבא,
זו אחת המחציות הכי גרועות שלו לנו העונה, ועדיין אנחנו רק 8 הפרש, כך שמכאן רק אפשר לעלות. איך אפשר לעלות? לא לתת לנס ציונה לייצר כמו שיצרה 14 נגולות במתפרצת, לא לתת לה 9 כדורים חוזרים בהתקפה, וגם גיידוס מדבר על העלאת האגרסיביות בהגנה, וכמו שאתה דיברת, קפלן, לא מתרגש את הפועל חיפה מהפיגור הזה. אהבתי שפתחת את הדיווח בניר וסיימת בקפלן, עשינו תהליך במהלך הדיווח הזה. תודה רבה, עומרי מנהיים. תשמע, אז הוא מנסה לחכות את הסיפור קינג ג'ורג', ניר קפלן. מעולה. יש רחוב ניר ויש גם רחוב קפלן, מה? רחוב ניר. נראה לך עיר שיש ברחוב ניר. כן, זה גם שטוז. הנה המילטון קולע 2 נוספות, הפועל חיפה פותחת היטב את המחצית הזאת. ועכשיו מנסים לשדר אנרגיות מהספסל אל עבר הפוזיישן ההגנתי הזה, בניסיון ללחוץ עוד קצת את נס ציונה. יכול להיות שהקאמבק החיפאי יגיע מוקדם מהרגיל, לא אם ישירו טולקינס פנוי ככה. אז לדו ספרתי גם הוא, רולי אולקינס. שלושה ראשונה שלו היום. שגרים מהפתעה. זהו ווייטד, שהוא חזק, איזה הווייטד. כן, דיברנו עליו המון שהוא הגיע, אתה יודע, בכל אופן ראינו אותו בוורסיות אחרות, בקבוצות טובות, עצמות. שחקן אחד על אחד טוב מאוד, גוף חזק, נופל בין העמדות, ממש קומבו גארד, אתה יודע, צריך שאמרתי את זה ואני אחזור, שיטת משחק, הציבות שלו עם אולקינס, נותן המון יתרונות של עוצמה, של פיזיות, אבל המון פעמים היה קצת מבורגן. בייחוד גם ששחקת עם סגב ומיינסי ביחד מבחינת ספייסינג וריווח. ספייסינג וריווח זה אותו דבר, נכון? אבל זה נשמע טוב שאתה אומר גם בזה וגם באנגלית. לאו דייביס, בינגם חוסם לו. בינגם עולה עכשיו עם קצת השלשה שלו, עדיין לא. מרגיש בטוח לברוח החוצה כל הזמן. תשמע, ווייטד. מיד אנחנו נראה את פייט, אבל אני רוצה לדבר על ווייטד. חכה לסוף ההתקפה. אולקינס. מחתי, ולא לוקח את הריבאונד. ווייטד עם 8 נקודות, 9 ריבאונדים ו6 אסיסטים. יש עוד המון זמן לשחק כאן. מבוא לטריפל? כבר היה אחד העונה, לקרביץ. זה טריפל. זה משחק שלא האמנתי שנס ציון היו בסיטואציה הזאת. הם שיחקו שם מושלם. הם מלכו על... גם לא האמנתי שהרצלי היו בסיטואציה הזאת. הם מלכו על מיינסי באופן אגרסיבי פנימה. רצו, היו מחוברים, מאומנים. מה קרה שם במהלך העונה הזה? לא בכדי שתי הקבוצות האלה בסבת העונה, נס ציונה והרצליה. אבל אחת הצליחה להתאפס בזמן, לעצור כן, בזמן. כן, אבל אם היא לא תהיה... ואם היא תהיה פלייאוף, היא תהיה שמינית, ואם היא לא תהיה פלייאוף, אז מה, הניצחון על אילת כאילו מנע ממנה להסתבך בקלחת הירידה? לא לשם חיברו נס ציונה. נס ציונה והרצליה, בוא נגיד מכבי רמת גן בקריית אתא, כן. גלבו להם את המקום, איך אומרים, בזכות. מסכים לחלוטין. אולי עם המילטון שפתח קצת צולע את המשחק הזה. אוה, מה השריקה? נכנס לפני הזמן, מה הוא שרק לו? כן. אתה יודע, בדרך כלל אתה מלמד שחקנים להיכנס לפני הזמן, כי אם זה סל, זה סל. אם זו החטאה, אז... רותם קוזה לא יהיה אורח כבוד אצל ציגלר בזמן הקרוב. זהו. רותם קוזה מגבעתיים, לא? זה, אתה... שדר אחר מגיד מגבעתיים? לא, בגלל שגם פרוטס היו לו קשרים בגבעתיים, היפגשו. היי, שזה בית קפה שם, זה אולי אפשר לסגור את העניינים. ווייטד בינתיים מחטיא את השלשה, זהו המילטון. עוד ריבאונד של ווייטד, זה הולך... הולך ומתהווה. 10 ריבאונדים כבר יש. פייט, חצי משון הזריקות כבר חלף לו לקייל פייט. עם הכניסה מול בינגם. נו, ריבאונד בינגם! אז בלוק בינגם. מרשים יותר ככה. טאקר, בינגם, עוד בלוק מהצד השני, הפעם של אולקינס, אבל יש לי בעלה עבירה. אני עוד רגע שוב. קודם כל בינגם עם הגג המרשים הזה.
טאקר יחסית לעמדה שלו, מוליך את הכדור יפה מאוד. כמה ראינו את טאקר בעבר בקדנציות קודמות בישראל, יודע... כדור לא בלי התקפות, זה משהו שהוא כן מסוגל לעשות. זה בליגה שנייה, אתה יודע... אולי פה המשחק יותר של עמדות בליגה הראשונה, אבל הפועל חיפה באמת בהמון ליינאפים משחקת בלי עמדות. כשיש לך שישה שחקנים לבחור מתוכם או שבעה שחקנים לבחור מתוכם, אז צריך להיות יצירתיים. אתה מסק שלוש, ופתאום אתה מסק ארבע, ואתה יכול גם בוורסיה מסוימת היית מסק שתיים, שהיה מצליחון שיחק שלוש. בואו נראה, גיא גודס מחליף פה הגנה לידינו, זה סוג של אזורית שבטח מתחלף באישית. בידיו של אולקין. זה סוג לחץ, 2-2-1. סוגרים אותו די בקלות שחקני נס ציונה. כן, אבל זה מוריד טיפה משנה, תראה, נשארו 12 שניות ועוד לא התכנסו למהלך. עכשיו יש 8. זהו וייטד, מנסה לעבור בין 2, והוא לא יכול. הולך לטאקר. וואו! עוד דנק, דנק שלישי היום שהם מחתים, היו פה 2 במחצית הראשונה. זה... מהדורה שלמה של שקטינג, הדבר הזה. היו שניים של בינגם, ועכשיו טאקר. יוצא בשלום מהיציעים. לא נעים. לא נעים. אולקין. עכשיו מגיע שם טאקר, אבל אולקין מסדר עם זה בצורה מרשימה. וקינג נחסם עוד פעם על ידי בינגם. בינגם מתחיל לבנגם. תשמע, הוא ארוך. האופציה שלו לבוא ולחסום ממקומות שעוד מובר שם מאחורה, זה לא שהוא חיכה עם פנים והוא סוגר את הצבע ושומר על הטבעת, אבל זה מייצר הרתעה. המילטון עם שתיים קלות מדי. הוא הולך ימין שמאל, קודם הוא סיים ביד ימין, אולי הסיומת היא לא כזו קלה, אבל הוא נכנס לצבע בקלות. קינג מרים שלשה, הסיונה קצת יוצאת מהקצב שלה, אבל ריבאונד ההתקפה לפחות ממשיך לדפוק, מה שקשה לומר על האחוזים לשלוש. המילטון מנגד, מרגיע. אלכס המילטון זה קודם כל אחריות. אוף, אוקיי. תשמע, קודם כל יפה. גור לוי מנסה לתפוס עמדה בצבע, כולם מנסים להפעיל אותו, אבל אולקינס באמת, הוא חזק מאוד. משיכים את המסורת של פטריק מילר. אתה זוכר את פטריק מילר? הוא פוטס קה באירופקה. יופי של מהלך של לוי, בינגה מסיים את זה. תפיר הוא ראה מספיק, והוא לוקח פסק זמן. אז הוא הפועל חיפה אחרת קצת בתחילת הרבע השלישי. אחרת מאוד. אוקיי, יש לנו עדכונים מאזור השרון. קודם כל, לא רק שיש רחוב ניר, יש רחוב ניר בכפר סבא. אז אני... אתה אולי רואה את כפות רגליי כי אני סנדר שהולך יחף. ואפרופו, כפר סבא רבתי, רותם קוזה במקור מאוד השרון. אז הנה, גם האזור הזה על המפה. בואו נעשה סדר. נרצליה לאחר ההפסד שלה לאלת, יוצאת מתמונת העולות לפלי אוף, ככה שנשארנו עם הפועל חיפה, עם נס ציונה ועם הפועל אפולה. אם הפועל חיפה מנצחת היום, היא מבטיחה את המקום השביעי, ומקרבת מאוד את אפולה למקום השמיני, אפולה עדיין צריכה לעשות את שלה. אנחנו כמובן בהמשך נראה את זה גם בצורה גרפית. שחר, או לידי, הכין טבלה כל כך יפה ואני הרסתי לו, פשוט דיברתי על זה באופן פריסטייל, אבל אנחנו נראה את הטבלה שלך אחר כך, שחר. אבל שוב נגיד את זה ברמה המילולית. ניצחון של הפועל חיפה מבטיחה את המקום השביעי, משאירה את נס ציונה ואפולה במאבק על השמיני, שאפולה במצב טוב מאוד, יש שני משחקים חסרים. אם נס ציונה מנצחת כאן, אז עדיין אפולה, בגלל היתרון במאזן הפנימי, היא יכולה לעבור אותה עם שני ניצחונות, אבל היא צריכה לנצח פעמיים. נס ציונה זה משחק ליגה האחרון שלה. נכון. ליגה, לא פלייאוף. אפולה יש לה סקוט בבאר שבע בחוץ ואילת בחוץ. אתם עושים את זה ביחד? באר שבע ואילת? מה נדבר אלינו?
מאיר דפירו רצה בעיקר לראות התקפות קצת יותר מסודרות, ביקש שדרך חסימה של תומר לוינסון, איזיה ווייטד או רולי וולקינס יקבלו את ההחלטה בהתקפה. תודה רבה, אז דאבל דאבל כבר יש לווייטד, 10 נקודות, 11 ריבאונדים, עוד 4 אסיסטים ואנחנו שם. ועוד חסימה של בינגאם, ראית? הוא חסם עכשיו על הקליעה, אבל הוא יצא מהצבע. ווייטד בינתיים מאבד את לוי, ובינגאם מוצא אותו היטב. נקודות ראשונות לגור לוי. כן, זז בלי הכדור, עושה דברים יפים, בכלל התקדמות אדירה העונה הזו. כמה זה מתסכל מהמם, סל ועבירה אחר סל ועבירה. עוד פעם ועוד פעם. קורא לבינגאם. הברך שם, הברך, הקרסול, משהו שם מעט מקשה, כן. זה נעים, זה נכנס לצבע בקלות שכזו. עצבני, עצבני כאן גיא גודס לידינו. למרות שהפועל חיפה לגמרי שם, זה 6 הפרש, זה דקה של ריכוז, וחילוף הובלה. חוסר תקשורת בהגנה פשוט, אני רואה לפי השיח בין אילן אמר לגיא גודס. ווייטד עם ריבאונד מספר 12. כן? אוף. פחות. כן, זה להכריח כבר דברים, זה לחזור למשחק הבידודים והאיזוליישן. כדור צריך לזוז, יותר תנועתיות. קינג ג'ורג' לקח 2-3 זריקות מהירות שם בפינה, ווייטד מכריח. בוא נראה את אלכס אמינגטון עם צוף בן משה, מרגיש שהוא יכול לו. אבל מגיעה אז העזרה, ואינו יכול עוד. הולקינס מנגד רואה את בינגאם ודופק ברקס. מגיע ווייטד מאחור. הולקינס. מוציא את זה לקינג. סורבל ואיטי. ובסוף. בסוף. כדור. הפועל חיפה. דייביס. דייביס. נצר נקי. שוב אנחנו בבאגן, ועכשיו בעבירה בלתי ספורטיבית של בינגאם, וקינג מחזיר לו, וטאקר מתערב, ושמח במטבח. רוצה לראות בדיוק מה קרה שם, כי זה התחיל מפאול של תסכול של בינגאם. כן, פשוט דוחף אותו, זה לא עושים. ואז מגיע קינג ואומר לו, זה לא עושים, ומדגים לו מה לא עושים. כן, אנשים שנכנסו למשטח המשחק. אז בינגאם עם עבירה שלישית. כן, פתרו את זה רק בעבירה על האירוע, כל מה שקרה מסביב שהתנקה מיד. היית שורק משהו גם לקינג על התגובה? יכול? לקינג, גם לעוד אנשים שנכנסו מהספסלים למגרש. אבל עמית בלק מאוד מנוסה, מרגיע את זה, מעביר את זה הלאה. קינג מדייק עם הראשונה. המשיך בכושר הנהדר שלו ג'ורג' קינג. משחק רביעי ברציפות בדו ספרתי. כבר על 12. חיוך מריר על פניו, על פניו של מרקוס בינגאם. הציונה כבר יצאה עם שתי נקודות מהמהלך הזה, בואו נראה מה היא עושה מהכדור מהצד שיש לה. הוא תומר לוינסון. יופי של כדור שם. הנה שתיים נוספות של הולקינג. גודס נעל כל קשת הרגשות לידינו, מכעס, לתסכול, לחוסר הבנה לעתים. כי כשכדור נמצא בצד, יש לך צד חלש. הצד השני זה צד חלש. לא יכול להיות שחיתוך כזה מסתיים ללא עזרות.
יהיה הספייסינג הטוב שבעולם, קבוצת קליעה הטובה שבעולם, אתה מגיב לפי הכדור. גרשון מיד ייכנס, סוף שעון לדייביס, לגור לוי, ועוד איבוד כדור, והנה מגיע אולקין, זיבול הלב, עוד שתיים, נס ציונה, רצה כאן, על הפועל חיפה, שש נקודות מהירות, ופסק זמן גיא גודס. אולקינס ווייטד, זה מה שציפו בנס ציונה מההתחלה, שמשחק הריצה שלהם, אתה לא תרגיש את החסרונות שלהם במשחק הארוך, כי הם ירוצו, שהם יפעילו את ההגנה שלהם לחץ, לא תמיד זה בא לידי ביטוי. אז כך נראית כרגע הטבלת הליגה. הנה שחר, אמרתי לך, הטבלה שלך תעלה בסוף. הוא עבד מאוד קשה על הטבלה הזאת. נרצליה יוצאת מתמונת העלייה לפלייאוף. הפועל חיפה ונס ציונה, כפי שאתם רואים, בקרב ראש בראש. אפולה עורבת שם לטרף, אבל נזכיר, אפולה עם יתרון במאזן הפנימי על נס ציונה. משמע, בכל מקרה נס ציונה לא יכולה להבטיח היום מקום בפלייאוף, אבל היא יכולה מאוד להתקרב, או אפילו מאוד להתרחק. אם הפועל חיפה תצליח לעשות את מה שהיא לא עשתה בכמעט שלושה רבעים, זה לעלות ליתרון. עמית גרשון, רוזנבוים. ואני לא זוכר טיימאוט בין השלושה, שהפועל חיפה יצא ממנו עם סל. זה לא סימן טוב. איבוד כדור מנגד, גור לוי שוב נפגע שם. לא יום כיף לגור לוי. לא, לעמית גרשון, מהחטאה נוספת. חוזר מדדה משהו, אבל כבר חוסם שם לג'ון דייביס ולוינסון על הכנסה, לזרוק עליו. בגאון של אולקין. יותר קשה להפועל חיפה בלי המילטון ובלי בינגאם, לא יודע, פוינט גארד וביגמן. לא שום סק בצבע, אבל מבחינת איזון על המגרש. הוא נכנס עם המטטה שם החופשי, מפסיק את המשחק. הוא רוצה לסדר את ההגנה של נס ציונה, הוא קיבל הוראה. אומר גודס, אם השחקנים שלו אומרים נחישות כזאת היום. אולי התוצאה הייתה מראה משהו אחר. דקה 19 לסיומו של רבע שלישי, עם הפועל חיפה מבשלת לנו פה עוד מהפך ודרמה, היא עושה את זה בצורה מרשימה למדי, אבל בינתיים נראה פחות מעודד מבחינתה. המילטון, שהיא זה לגרשון, 10 שניות מעכשיו. הולך שם לטאקר, מתה את אולקינס, הוציא את העבירה. דקה ועונשין. הרי טאקר, ביקור שני על הקו היום, תחיל את הקודם. תשמע, אם עמית שמחון קשיר והוא לא משחק, זה מעניין. בכל אופן, זה שחקן המרכזי שלך, היה בעונה הקודמת, זה, אתה יודע, חוזה ארוך טווח. אם אין לי שואל את גיא גודס על זה בסוף. שחקן מנוסה מאוד בליגה, עוד פעם. זה ווייטד. שלושה אסיסטים, זה מה שחסר לו בשביל טריפל דאבל. נמשיך לעקוב, צוף בן משה, מחטיא את זה. הלאה, אתה רואה אזורית, זה מלכודת פתאים. אתה חושב שאפשר להעיף כל כדור?
רואה טאקר. העיף כל כדור. לברנקין. זהו, אולקינס. שבע שניות בין השעונים. הפועל חיפה יש עבירות לתת. אומר להתאזן בסופו של דבר. קח קצת זמן, אבל להתאזן בסוף. אולקינס קורא לבן משה, יש לו שש שניות לרולי אולקינס. מנסה לעשות את העבירה, לכאורה, טאקר, אבל לא באמת. אין שום נוכחות בתוך הצבע מאחורה. המילטון, נאבד לבן משה, בן משה זורק בזמן, נוגע שם באיזה עמוד מקרה. נסיונה סוגרת את הרבע הזה עם ריצת שלוש. מינוס 14, אבל חזרנו גם העונה ורק לאחרונה במצבים הרבה יותר קשים. איך עוזרים למשחק הזה? קודם כל רוצה הגנה הרבה יותר טובה על צמד הגרדים של נס ציונה, וגם התקפית, מבקש הרבה יותר סבלנות להניע את הכדור כמו שצריך. תודה רבה. לא רק שזה שלושה של אולקין, זה אסיסט מספר 8 של איזיה ווייטד, עוד שניים ואנחנו שם. חדירה, והוא ידע ששחקן בפינה. המסירה הלכה על אוטומט לפינה. גרשון מוציא את זה לרוזנבוים מהפינה. רוזנבוים מהפינה זה מניה בטוחה. חשבתי שקריס ג'ונסון מהפינה זה מניה בטוחה. לא. מניות בטוחות יש לנו אבולוציה. אבל כן, יש עוד דרך לעשות מבחינת הפועל חיפה. 14, פרש. בן משה, עוד שלושה. ווייטד עם אסיס מספר 9. כמה שלשות יש לנס ציונה? 7-25. וואו. הם כל אחד פה מרגיש חם, מרגיש לוהט. במיוחד האיש הזה. האם זה האסיסט שנותן לווייטד את הטריפל דאבל? מכניס את זה ללוינסון. עוד שלושה. פעם זה לא נכנס. ריבאונד של לוינסון. תנסה להתקרב לחגיגה מהקו. נס ציונה לא מראה רחמים. אתה מרגיש שהם נהנים לשחק, לא יודע, התקופה הטובה עושה להם את זה. חלוקת הכדור ועוד מסירה והריווח סביב הקשת. בואו נזכיר, זה בלי קרביץ וסגב. נכון. שדיברנו מקודם על הרצליה ועל נס ציונה מבחינת אכזבה. נס ציונה הכתימו שני שחקני נבחרת. זה לא דבר של מה בכך. והציפיות היו שהם הלכו, אתה יודע, גבוה גבוה, והם גם פתחו את העונה ככה. מודון של קהילה נס ציונה מאז ומעולם. אחד הדברים הסימפטיים ביותר שיש בקבוצה הזאת. ויש דברים סימפטיים, כן, אבל. דייביס, מכיוון יפה. לוינסון לא מצליח לעצור אותו. ווייטד לקינג. הולך ללוינסון, איזה ארבעה טעיות ברצף, בסוף זה הולך לקינג. תגיד, ווייטד יודע שחסר לו אסיסט אחד לדעתך? מישהו כבר התקן אותו? כי הוא מאוד נדיב בי. דייביס מתקיף את הקלוז אאוט וילך אל הקו. פסק זמן. זה נתון? עכשיו, אנחנו התחלנו להקליט לאורי סביר, לא לחצתי סנד, הוא כבר שלח לי. הקבוצה האחרונה עם שני טריפל דאבליסטים שונים באותה עונה, הייתה הפועל ירושלים בעונת 2006-2007. עכשיו, מי היה אוהב לרשום טריפל דאבלים בהפועל ירושלים? שחקן ישראלי, הוא מאמן מאוד מצליח. מאיר טפירו. מאיר טפירו. השני? הוא יוריצה גולמץ. מה? יפה. אוקיי, תודה. נזכיר, יאיר קרביץ בא רשם בינואר טריפל דאבל מדי נס ציונה. וזה הווייטד רחוק אסיסט אחד. עכשיו, אם הוא לא ידע עד עכשיו, הוא כבר שאל מישהו על הספסל והוא יודע עכשיו. אולי הוא שאל את מנהיים. המסר העיקרי של מאיר טפירו בפסק הזמן הזה היה, קחו את הזמן.
לא להכריח זריקות, על אחת כמה וכמה זריקות לא טובות שאחר כך מובילות את הפועל חיפה למתפרצות. אומר טפירו לשחקנים שלו, זה הנשק הכי מסוכן של הפועל חיפה, לא לתת להם לרוץ. תודה רבה. ג'ון דייביס בינתיים מדייק עם הראשונה. גם השנייה בפנים. רוצה לחץ גיא גודס. לא מקבל אותו. הנה וייטד. וייטד מכניס את זה אליהם, ינסי, והנה אסיסט מספר 10, טריפל דאבל, לאיזיה וייטד, 13 נקודות, 12 ריבאונדים, 10 אסיסטים, דובדבן מאוד גדול על הקצפת שמתהווה כאן עבור נס ציונה, ובואו נראה איך הוא משפר את הנתונים, כי נקודות הוא יכול להתחיל לעשות או דברים כאלה, קינג מבאס אותו, עכשיו זה הולך לבן משה, קודם כל, אין שום... אין שום נוכחות בצבע, בגלל שבינגם איננו. ראינו אותו נפגע קודם לכן את מרקוס בינגם. נחל להפועל חיפה שהרוטציה לא התקצרה עוד קצת על לא עוול בכפה. והוא מיינצי, הנה בקינג. נסיונה חוגגת כאן על חשבונה של הפועל חיפה, וגיא גודס לא אוהב את זה. של כל חיתוך זלה, ואתה רואה שנס ציונה נהנית לסור את הכדור, נהנית לזוז בלי כדור. אז אנחנו מדברים על 13 נקודות, 13 ריבאונדים, ועשרה אסיסטים של איזיה וייטד. מהרגע הראשון נראה שהאיש בא לשחק. שוב, כל נס ציונה במשחק מאוד מרשים. מדאיג קצת אולי את האיש הזה, שאולי יפגוש את נס ציונה בפלייאוף. איך הוא יכול לפגוש אותם? אם היא מנצחת היום את הפועל חיפה, אז הפועל חיפה לא מבטיחה את המקום השביעי, והיא מפולה מפסידה פעמיים. להפועל חיפה יש שני משחקים, יש להם את אילת בבית ביום חמישי ובשבוע הבא את גליל עליון בחוץ, גליל עליון שהבטיחה הישארות בליגה. מה אתה אומר? הפועל חיפה בלי המילטון ביום חמישי מול אילת שחייבת את המשחק להישאר בליגה? אוקיי, בלי המילטון, בלי סבכון אולי? אוקיי, לא, אבל יש עוד אופציה שהם הפועל תל אביב כמו ראשונה להתנצח את הדרבי ומכבי יפסידו, זאת אומרת יש כמה ורסיות לסיפור הזה במידה וחיפה שנס ציונה שמינית, זאת אומרת יש לא סגור פה ולא סגור שם, זה לא יסגר. אנחנו לא אוהבים זה נסגר עד שממש צריך לסגור. בינגם חזר, בינגם חזר, המילטון, שתי נקודות, בסדר גם ברמה הבריאותית. בינגם הלך לו בקלילות. זה וייטד, האיש של נס ציונה. הופה! אסיסט של ההדשה שלנו. זהו, איזיה וייטד. כאמור, השחקן השני בעירוני נס ציונה שרושם העונה טריפל דאבל אחרי יאיר קרביץ. הוא בן 28, אקס לודוויגסבורג, אקס בשיקטש, אקס ברוקלין. עשה סיבוב יפה. המילטון, הולקינס מוציא לו את זה. התחלה שלישית כבר של רולי הולקינס היום, והולקינס! איך שם שם? גרשון לשלוש. אין, לא. וואו, איזה נחיתה רעה. איזה נחיתה רעה של וייטד. זו נחיתה רעה מאוד על המרפק. אוף.
שמענו את זה עד לפה. יש שם התנגשות אווירית. בן וייטל לבין מיינסי, זו נחיתה רעה. הוא חזק, איזה הווייטד. תרתי משמע, בואו נקווה שהוא יוצא מזה. לא אוהבים לראות פציעות שכאלה. בדרך כלל הולך ביחד, כשהליבה שלך חזקה והשקים שלך חזקים, אז גם הנחיתות האלה עושות פחות נזק. אינני פיזיותרפיסט ואינני אדם חזק, אבל נראה שווייטד יוצא מזה בשלום, מהנחיתה המאוד ווקלית הזאת. כף היד הוא מצביע. נתין לעדכונים. קייל פייט נכנס לאיזה אזור שברגע שאתה מרים את הכדרור יש לך בעיה איתו. זה לרוזנבוים. גרשון מכניס זה לבינגהם. לא ספרנו כמה פעמים הפועל חיפה עם ההחטאות האלה מתחת לסל. אולי כן ספרנו כמה כדורים הוא כן קיבל בתוך הצבע. הנטייה הטבעית שלו לא לשחק שם, למרות הגודל שלו, האורך שלו. זו גם עבירה הרביעית של מיינסי, וגם זה אולי יוכל להשפיע בסופו של דבר על יכולתו של ביגר, חופש הפעולה של ביגר. מה מצבו של איזיה ווייטד? בסך הכל בסדר, עשו לו את הבדיקה, וידעו שהמרפק, התנועתיות שלו בסדר, גם כף היד בסדר, הוא חזר לספסל, הוא יוכל לחזור לשחק, וכמו שאמר לי מאמן הכושר של נס ציונה אלון הראל, תמצאת את זה יפה, מי שנפצע זו הרצפה, לא ווייטד. מעולה. אז הנה איזיה ווייטד חוזר. לכל מחיאות הכפיים והנחות הרווחה כאן באולם לב המושבה. הוא רוצה למיינסי, בינגהם סוף מגיע לשם. בסוף מצליח למנוע ממיינסי סל. זהו טאקר. גרשון. טאקר מרים את השלשה. פועל חיפה היום, 5 מ-22 ו-3. דיברנו על כמה השלשות משמעותיות בניצחונות שלהם. וכרגע מהירידה להגנה. זה הפועל חיפה כבר, אתה יודע. מה תגיד שירת הפועל? אני לעולם לא אומר לי כבר לא, בטח לא על הפועל חיפה, למרות שזה נראה לא טוב, במיוחד שהאחוזים לשלוש ממשיכים לצנוח. תראה, זה לא... ווייטד, משאיר שם לבן משה, מחרב לו. אני לא מתרגש מזה שהם מחטיאים, הבעיה זה בצד השני של המגרש. לא יודע, כל חדירה לצבע, סל, לאה, מבחינת נס ציונה, אני לא רואה שבצורה ההגנתית הזו הפועל חיפה יכולה לחזור. אז אני שואל על חוט מקשר, כשאתה מתפשר על השלשות ולא יורד להגנה, האם יש כאן איזשהו משהו מנטלי של... לא, אתה יודע, אתה רוצה לחזור למשחק, אתה אומר, וואלה, שלשות, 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 שתי שלשות יעירו אותנו, יכניסו אותנו לעניין. ככה היה במשחק עם הפיגור 23, ככה היה לא פעם אחת בעונה, אבל איזה מסירה של וייפל. אף אחד לא שומר פשוט. טריפל דאבל, לטריפל דאבל עם מספרים מרשימים, אנחנו כבר מדברים על 14 נקודות ו-14 ריבאונדים, זהו אסיסט מספר 11. טוב, שני חטיפות, לווייטד. ועוד ריבאונד. רגע, לא יורדים להגנה, הזריקה טובה. טוב, הם כבר נהנים בשלב הזה, עוד פתחות מההחטאה הזאת. רוזנבוי, כבר שלושה יותר טובה, אבל גם היא לא נכנסת, ועוד ריבאונד של ווייטד. זה המשחק שלו. מי זה היה של נייג'ל אייס דייביס, משחק נגד אלבה ברלין, שזה רק הוא משחק נגד אלבה בשלב מסוים? אני שידרתי את המשחק הזה, וגם המשחק של קרביץ נגד הרצליה עם הטריפל דאבל, גם שידרתי שם. טוב,
בן משה על קו העונשין. זהו, זה הווייטד עם הטריפל דאבל. השאלה, מה התלבש לו היום? יש ימים כאלה, או שזו יריבה, או יכולת, או שילוב של כל השלושה? קודם כל, כל הקבוצה ביכולת יותר טובה. הפועל חיפה לא התגרה אותם לנקודות החולשה של נס ציונה ממהלך העונה. הוא קומבו גארד, חזק מאוד, מנוסה מאוד, מצעד ראשון. הוא ואולקיס השתלטו על המשחק היום. מול אמילטון ודייבי, שהם פורמה פחות טובה, בכלל כל הפועל חיפה. פה בבית, עם המון התנהבות, עם זריקות של הפועל חיפה שלא נכנסו, ואז הם רצו, ואז בחצי מגרש גם, הפועל חיפה לא שמרה, וכל חדירה הלכה לצבע, ועוד מסירה ועוד מסירה. והיו גם רגעים שבינגם לא על המגרש, לא שבינגם היה יוצא מן הכלל היום, אבל לפחות הנוכחות שלו בצבע קצת מפריעה. בהרכבים הנמוכים בכלל לא הייתה תשובה פה, לא למיינסי ושום כלום, ואז כל החיתוכים, כל החדירות לצבע. מאוד קל לנס ציונה. דיבר איתנו גודס בסוף המשחק נגד אפולה, זה שמרגיש שבכל משחק כמעט, בתקופה האחרונה, העיפות משלימה פערים והתישות משלימה פערים, והן נותנות את אותותיהן, ותמיד הפועל חיפה יש את הרגע שהיא מצליחה להתעשת. יכול להיות שהעדים ברוטציה הזאת של השישה שבעה שחקנים מתחילים להיגמר, ויכול להיות שזה הגיוני וטבעי. אפשר לקבל את הטענה שהוא אמר, אבל עוד פעם, אתה יודע, קבוצות מגיעות אצלנו על הגחון לפלייאוף. תראה מה קורה בקריית אתא, תראה מה קורה בהפועל חיפה. נס ציונה גם שתי פציעות, בואו נקווה שקרביץ וסגב יכולים לחזור במידה והם יהיו בפלייאוף, הם יהיו תחרותיים. אם אפילו היו בפלייאוף זה זר אחד פחות כבר. היבריק. כן. עם בינגם עם שתיים שם. כן, אבל אתה יודע, הפועל חיפה לפני חודש וחצי היו קונים את המצב הזה. לגמרי. שהם מתחרים, הם היו בסכנת ירידה ובפאניקה על כל סיפור ההקפאות עם עוד קבוצות. ופתאום זה התחבר אחרי, דווקא אמרתי את זה בתחילת המשחק, אחרי הסיפור פה בנס ציונה. הולקינס, עוד שתיים. שמת לב, חצי תלישה, כדרור, ג'אמפ שאט, בלי שום... מה אחוזי הקליעה של נס ציונה מהשתיים הערב? מהשדה הם על 38 אחוזים, ומשלוש 23. אגב, נס ציונה לקחה 30 זריקות לשלוש, קלה שבע מתוכן. וגודס לוקח פסק זמן, שאנחנו ב-19 הפרש, והוא מתחיל להתחמם שם, ובינגם, נזכיר, יש לו בלתי ספורטיבית. טכנית, אז בינגם, גם עבירה חמישית שלו, וזה גם טכנית ובלתי ספורטיבית, אז הוא מסיים את המשחק. גם ווייטד שם... ווייטד גם קיבל טכנית עכשיו. אנחנו דקה 51 לסוף, משחק שהפועל חיפה היה הפסידה די בזמן. תן לי את הרציונל של פסק זמן של גודס. הוא לא אהב משהו, לא אהב משהו, ואמר בוא נעשה איזה מעשה, בוא נעביר איזשהו מסר, אולי לקראת המשחק הבא לא מוכן לקבל, איפה מנהים? מנהים בצד ההוא, כן. מה מנהים עובד? בא לעבוד כרגל, לא? לגלה רצינות, אז זה עד הסוף. שזה גם מסר. זה המסר. כן. בעוד שלושה ימים. תארת את הפועל אילת? כן, אבל למה... יש להם את אילת ואת גליל עליון במחזור האחרון, אבל... מה נעים? אז תהית קבלה למה גיא גודס לקח את פסק הזמן? הוא מסביר לשחקנים, הוא פותח ואומר להם לקחתי את פסק הזמן הזה כי ההפרש
יכול להיות מאוד מאוד חשוב בסוף. הוא אומר להם, אני לא יודע. יכול להיות ש-21, 19 או 10 לצורך העניין, זה אירוע אחר לגמרי, ויכול להיות שזה ייחשב בסוף. ובכלל הוא אומר לשחקנים שהוא רוצה לראות שפת גוף יותר טובה, למרות שיש עוד דקה ו-50 לשחק, וההפרש מאוד מאוד גדול. הוא אומר להם, בוא ננסה להוריד את זה ל-10, לשחק הגנה אישית, אגרסיבית, מעכשיו עד סוף המשחק. תודה רבה, כי יכול להיות בית משולש עם אפולה. אוף, דייביס שם נפילה לא נעימה, אבל בא לקרוא שהוא בסדר. בסדר בהגנה בינתיים. הולקינס מחטיא. איזה יום זיפת לפועל חיפה. מפחדים דנקים והם נופלים שם ועושים להם טריפל דאבל על הראש. יש ימים כאלה. אבל הוא התאושש מזה. גרשון משאיר את זה. זה חזרה, יש שם לזרוק, הוא הולך לטאקר, צעדים, לא? תודה, אוקיי, אני מכבד מאוד את גיא גודס עם חישוב ההפרשים, במקרה של בית משולש. בואו נזכיר שנס ציונה ניצחו את הפועל חיפה בתחילת העונה. המון שבמשחק שהפועל חיפה היו בלי הרכב, ובמאזן ביניהם יש שני ניצחונות ואחד, אתה מדבר על משולש. אבל מאיר, אתה יודע, שתי דקות אחרונות, יכול לתת לסכנים פה קצת כמו, יש שם כמה חבר'ה צעירים שרוצים לטעום פרקט, אנקוביץ', אבולוב. קינג, עם אקורד הסיום. עוד משחק נפלא גם לג'ורג' קינג, עם 18 נקודות. ואיזיה ווייטד כבר עם 19 ריבאונדים. טריפל דאבל. יוצא דופן של מספר 11 בנס ציונה. אורי סביר מגיב, מה אתה חושב? מה? ההפרש כבר לא קובע כלום, בגלל הסיבה שאמרתי. כי חיפה במינוס גדול בנס ציונה בכל מקרה, על המשחק ההוא. של מחזור ראשון שני שם עם נוער. אז גודס ואורי סביר, תראו את זה אחר כך ביניהם. כן, הפרש גדול, ולמעשה, כבר מפתיחת המשחק הזה, הייתה קבוצה אחת על הפרקט, וזו עירוני נס ציונה, שרושמת ניצחון 50 ברציפות. הקדנציה של מאיר טפירו ממשיכה להיות חלומית, לגיא גודס יש כמה דברים להגיד לו. בוקרי אורט קריאת יאליק שניהם, בחייך, מה אתה... אז אולי